שמי אבידן פרידמן, אני רב, גר באפרת. אני הפכתי את עצמי מרצון להיות דייר רחוב בארבעת ימים האחרונים. מאז יום ראשון אני דייר רחוב פה בסקש מול הכנסת, ואני עושה את הדברים הקיצוניים האלה כי אין לי שום דרך לעמוד מול בורא עולם ביום הדין ולהגיד שלא ניסיתי את הכל, את הכל, כדי להחזיר את כולם. אני מרגיש שזו חובה הלכתית שלי, חובה הלכתית, לא להתייאש. לא להתייאש מהיכולת שלנו להחזיר את החטופים. כמו שהשולחן ערוך אומר, כל דקה, כל שעה שמאחרים, כאילו שופך דמים, אנחנו שפכנו כבר דם. רב מדי.